זה נכון, ועכשיו השטיח הירוק, אני חושבת אחד מאלה שהייתי גאה במיוחד בהם, קבלו אותו. ועכשיו השטיח הירוק. כן, אז היום אנחנו אומרים שלום ללי קורזיץ שצועדת על השטיח הירוק שלנו, מה עניינים לי? הכל בסדר, ממש תענוג לצעוד על השטיח הירוק שלכם. תשמעי, נורא כיף לי לדבר איתך. זה אחד השטיחים הירוקים הכיפים שאני עושה עכשיו. אז פחות מחודש אחרי האולימפיאדה, איך את מרגישה בימים אלה? האמת היא שאני נהנית, מתה על הבית שלי, על האווירה פה. את יודעת, חיה את החיים הפשוטים והטובים של מכמורת. מה רע במכמורת, אני אומרת? שום דבר לא רע. אין דברים רעים. לא, באמת, אני מנסה להתאושש ולהירגע ולהיות עם חברים טובים. וזהו, עוד מעט באוקטובר אני אתחיל ללמוד. מתחילה ללמוד באוקטובר? כן, כיף. זהו, צריך להתמסד מה... תעת, אז אני בן אדם רציני, זה לא צחוק. את בן אדם רציני, תשמעי, את ספורטאית רצינית שהביאה לנו כל כך הרבה כבוד, את זה... אני תופסת ממך בן אדם מאוד רציני. עקבתי אחרייך יום יום, שעה שעה, ו... לדעתי בגללי, את כזאת מעולה. יאללה. כן, אנחנו פוצעת... לא מבינה, לא הגעתי, לא קיבלתי את המדליה בסוף. חמודה. אצלי את קיבלת מדליה, ולא רק שקיבלת מדליה, קיבלת מדליית זהב. בסדר? אז זה הכל. אנחנו פשוט פוצבת חובבות ספורט, גם אני וגם בת שבע העורכת, ואנחנו היינו מאוד בכלל, בעוד בעד האולימפיאדה ומאוד בעדך. ואיך נראה באמת היום שלך עכשיו, אחרי 4 שנים קשות של תחרויות וזכייה באליפות העולם, וההכנות לאולימפיאדה, עכשיו יש לך קצת שקט. אני אגיד לך את האמת, זה אחד הדברים היותר קשים שיש, כי אני כאילו אני משתגעת בקטע שאני כל הזמן רוצה לעשות ספורט, ואני כל היום גולשת, פשוט זה מה שאני עושה בשביל להרגיע את עצמי. אז האמת היא שאני פשוט כל כך אוהבת הספורט שלי, אז אני ממשיכה לעשות הרבה ספורט ולגלוש כמה שיותר, להיות הרבה בים, וזה כאילו מרגיע לי את החלק הזה, אבל יש...